لي بيتل هالدي جي الدتيه القمعات الشوره מקפיצה רחבות ומכשירה את דור העתיד של התקליטניות הדתיות בישראל. אהלן. שלום. היי. איך זה התחיל? איך זה נדבר? בבכי. בסוף כולם... מה פתאום? לא, זה אף פעם נגמר בבכי, זה נגמר מריקוד. זה התחיל מריקוד וזה נגמר מריקוד. אוקיי. אז הגעתי דרך התנועה ודרך זה שזה מחבר אנשים ומשמח אנשים. וככה זה התחיל, לפני 5 שנים, בירוחם. כשהייתי שם במדרשה, חזקה בתוכנית שלנו. אני קלטתי. כן. והיה לי שם תלמידות, ואמרתי, יאללה, בוא נעשה להם איזו מסיבה. אח שלי היה קצת די-ג'יי, זרמנו, ומשם זה התגלגל. ועכשיו יש לי את כל הציידת הזה. איזה יופי לך שיש לך את כל הדבר הזה. אירועים והכל? אירועים, חתונות, מסיבות נשים. את מנגנת רק לנשים? לא. לא. לא, אבל אם אני מפיקה משהו זה לנשים. אוקיי. נשים אוהבות לרקוד, כולם אוהבים לרקוד. כן, יש להם שלא, יש אנשים שזה פתוח להם, ויש אנשים שקצת פחות. כן. נכון. זה פסטה שזה לא. נכון, אבל דברים אחרים פתוחים לך. אני לא יודע. אני יודע, פתוח. בואי נדגים, נראה מה עם הקצב עושה משהו לעברי בחוץ. עושה, עושה, אבל... אבל בפנים. מה שכן, הייתי הרבה שנים. זה מדהים. זה מדהים שאני. לא, אני לא עושה. הרבה סנטר פנימי, אני צריכה לשמור עליו. לפעמים זה מתאים, לפעמים נותנים לי רעיונות ממש טובים. ואז בסדר, להגיד תודה, אבל זה משהו. עכשיו את מלמדת. כן. נשים להיות די-ג'י. נכון, נכון. עכשיו אני בעיצומו של המחזור השישי, שבסופו היו 70 בוגרות. שזה מטורף. את הורגת לעצמך את השוק. לא, השוק הוא רחב. כאילו זו אופציה אחת להסתכל על זה ככה, שיגמרו לי ולכל הדי-ג'יות שקיימות את העבודה, אבל זה לא העניין, יש שפע, ככל שיהיו יותר די-ג'יות, יהיו יותר נשים שרוקדות ומגיעות ממש מכל הארץ, מהצפון ועד הדרום, אז שווה את זה. יופי. כן? יאללה, נשמע משהו? נשמע משהו. אבל קודם מיכל מנורז, היי. היי. מה נשמע? נהדר, נהדר.